חברים, היום אני אראה לכם לעשות מלכודת, אבל אתם לא תאהבו אותה, אבל אם אתם תרצו לעשות, אבל זה קלה את המלכודת הזאת, אם אתם תרצו לעשות לחברים שלכם במיינקראפט, תעשו. תראו, אתם עושים ככה, נכון, פה לא, ככה. אוקיי, נכון שסיימתם. תיקחו פצצות. תיקחו את זה. תשמעו, תשימו בפנים פצצות. ותיקחו גם את זה. אתם רואים? שימו מהלב שלא את הפצצות. בטעות שמתי פה. ונכון שאתם מסיימים, תיקחו את זה, תשימו. ותראו. זה מתפוצץ. אני יודע שזה קטן, אבל אתם יכולים לעשות את זה יותר גדול ובמקום אחר. אם אתם אהבתם את זה, אז תכתבו לי.